בן אדם הכי מושך בחדר. נו יאללה, קדימה, שירה, מי הכי עושה את זה? מי הכי עושה לך את זה? סתום דביל, בסדר? קיבלתי לב. הרגליים הכי יפות. אל תכעסי, אבל אחרי הווידאו שראיתי אתמול, אין לי ספק לעזור. טוב? תודה. בוא נראה. האדם שהכי מפחיד אותך, זה לא קשה. טוב. בסדר. מה יש לי פה? אחי זקוק לסקס, איפה זמנו? מה? לא, אין מה לעשות. התוקה שלי. בהצלחה? בזבוז. מפרדה. חוש רוח מפותח, מה לעשות? רוצים, מה זה המשחק הזה? למי שיש לך את החיבור הכי חזק איתו. אללהו אכבר! הופה! לכו על זה בנות. הבן אדם הכי חשוב בחדר. אני רוצה להעביר את זה לישי הברמן, שבזכותו אנחנו אולי נהיה מסטולים הערב, אבל הוא יזמין לנו מונית, כדי שחס וחלילה לא ננהג שיכורים, ובגללו נמרוד מקיא כבר מתחילת הערב בשירותים. הבן אדם שהכי עושה לך את זה, לא ממש קשה. אדם שהכי שינה אותי. אוקיי, מספיק עם המשחק הזה. Excuse me.